יש לכולם. בואו איתי לארוז הזמנה לחברה שלי איילה. התחלתי לפתוח עסק חדש, אבל אני ממש מתנצלת, אבל זה רק לחברות ומשפחה. ממש סליחה, פשוט אני לא יודעת, אני לא יודעת איך לעשות את זה ואיך למכור לכם. אז אני ממש מתנצלת, אבל את כל זה אתם יכולים לקנות בחנויות. אני פשוט הזמנתי מהסוכנת שלי. אז בואו נתחיל. בזמנה איילה, כתבתי לה פה את הדברים. בואו נתחיל. אז כלי כחול. טוב, אז הנה הכחול. אני שמה לה את זה פה. הזמינה כדור מים ורוד. הנה. הזמינה טבע שקושי לבובו ורוד. הנה. מושלם. הזמינה את ורוד. מושלם. עוד מעט אני אשלח לכם עוד סרטון שגם חברה הזמינה ממני, פשוט הוא מוכן. שמרתי אותו, עוד מעט אני אעלה לכם. טוב, חברה שלי הזמינה גם את הסט החדש, שנשאר לי רק 2 ממנו. זה פשוט רק שאני הבאתי 3 שיהיה. כי לא חשבתי שהזמינו, אבל הזמינו. אז הזמינו. זה כל מה שהיא הזמינה. בואו נארוז לה. ורק אומרת לכם, זו הזמנה שנייה שלה. אז אני מביאה לה 3 מתנות. זה השקית, ובואו נארוז לה. טוב, אז הרשתי לה ועכשיו אני מוסיפה לה מתנות. טוב, אז הבאתי לה מדבקה של סוכריה, הבאתי לה קליי והבאתי לה קליפס קטנים. בואו נכניס לה. זהו, איילה, תהני את זה הזמנה מושלמת שלך. אני כותבת לך ברכה ואת הפרטים. זהו, ביי יוש.